I'll tell you one thing. Unlike America, Israel seems to be able to fight wars very quickly. What is your secret? Because we don't seem to have the hang of that. The secret is that we have America. Yeah. אני לא מאמין שהמלחמה עם ערבים תימשך לנצח. אני חושב שהערבים בסופו של דבר הם בני אדם. הם בני אדם, הם לא יתיחו את הראש בקיר לנצח. אבל אם הם רואים בקיעים בקיר, ואם הם רואים שחלק מהקיר נהרס, אז ודאי שימשיכו, ויסייעו להם כל העולם. לכן מה שדרוש כרגע זה לעמוד מול הדבר הזה, לעצור את הרעה, ופשוט להתלכד ולהתאחד כדי שישראל תעבור את המכשול הזה, ואין לי ספק שהיא יכולה לעמוד. אבל אנחנו הולכים למסלול התנגשות עם הממשל האמריקאי. ארצות הברית זה לא מקשה אחת, זה לא מקשה אחת. יש את הסנאט, יש את הקונגרס, יש את הכוח היהודי שהוא עצום, יותר חזק משהיה אי פעם. יש דעת קהל, יש לנו כוחות כבירים בדעת הקהל שמתנגדים למדיניות הזאת, גדולי הפרשנים. אמריקה לא תכפה לנו דבר אם לא נרצה בכך. במיוחד היום עם אמריקה, אני יודע מה זה אמריקה, אמריקה זה לא שאפשר להזיז אותו בקלות, להזיז לכיוון הנכון. אומרים שאפשר להזיז אותו בקלות, אבל כאילו... לא, לא יפה לו. אז שאני אומר, אנחנו עושים את זה משהו, אז... יש שאלה, אני חושב שאני אומר, משהו כזה. 80% באמריקאים תומכים בנו. זה אבסורד. יש לנו שם פניקה כזאת, ואנחנו אומרים, מה נעשה עם הממשל הוא היה פה פלסטיני בצורה קיצוני. לא פחדתי להתאבד שם. לא פחדתי להתאבד עם קליטון. לא פחדתי להתאבד עם אבו.